אזרחי ישראל, אנחנו עדיין בעיצומו של צונאמי בינלאומי. מגפת הקורונה שוטפת בעוצמה יבשות ומדינות, כמעט את כל מדינות העולם. זוהי סערה אדירה. העולם נמצא בחזית אחת גדולה. שוחחתי שוב לפני ימים אחדים עם ידידי, ראש ממשלת איטליה, ג'וזפה קונטה. שמעתי ממנו על הטרגדיה הנוראה שפוקדת את בני ארצו. אלפים מתו בשבועות האחרונים. ושאלתי אותו, ג'וזפה, מה הלקח שלך מכל זה? והוא השיב לי, ביבי, תעשו את הדברים הקשים מוקדם, מוקדם ולא מאוחר. זה מה שאנחנו עושים מתחילת המשבר. הממשלה, מערכת הבריאות, צה"ל, זרועות הביטחון, משרד הביטחון וכל יתר הגורמים החיוניים, וגם אתם אזרחי ישראל, ואני גאה בכם, כולנו משקיעים מאמץ כביר, יום ולילה, להתגבר על הנגיף. במבחן הקשה שנכפה עלינו, אנחנו נחושים לנצח. ראינו אתמול את סקר הבריאות שפרסמה חברה מכובדת בהונג קונג, היא דרגה את ישראל במקום הראשון במדד המדינות הבטוחות ביותר בעולם מפני התפשטות הקורונה. לפני סינגפור, לפני הונג קונג, לפני טייוואן. זה רק אומר שעד עכשיו קיבלנו את ההחלטות הנכונות וקיבלנו אותן תוך כדי תנועה, והן אף פעם לא מושלמות, אבל זה לא אומר גם שהסכנה מאחורינו. איננו נופלים למלכודת השאננות. אנחנו לא מרפים, אפילו לא לרגע אחד, מן היעד של שליטה במגפה. היום אנחנו עומדים בצומת הכרעה. יש לנו אפשרות להמשיך להתקדם מעלה עם אותו קומץ מדינות שנראה שבלמו את הקורונה, אבל אנחנו עלולים, חלילה, להידרדר מטה עם אותן מדינות שיש בהן כבר אלפי מתים. ביממה האחרונה בניו יורק מישהו מת כל 4 דקות. בספרד המצב דומה. בריטניה, הולנד ומדינות מתקדמות אחרות מנהלות מאבק נואש לא להגיע לשם. שמענו אמש את הנשיא טראמפ בתחזית שלפיה בין 100,000 ל-250,000 בני אדם עלולים למות בשבועות הקרובים מקורונה בארצות הברית. ואני רוצה שתדעו, זוהי התחזית המקלה. רק כדי שנבין, זה שווה ערך ל-5,000 מתים בישראל. אנחנו עושים הכל, הכל, כדי לא להגיע לשם. והצעדים שנקטנו עד כה נותנים לנו את האפשרות בכלל להיות במצב שלא נגיע לשם. עכשיו, אני יודע שהדבר הזה גרר מחירים כלכליים קשים. אני מבין את זה. אנחנו שומעים את הזעקה, את המועקה, את הקושי, אנחנו קשובים לזה, תכף אתייחס לזה. אבל אני רוצה להגיד שקודם כל אנחנו חייבים להציל את חייהם של אלפים, אלפים, אלפים בישראל. אנחנו עושים הכל, אזרחי ישראל, בנסיבות הללו, כדי להקל עליכם כלכלית, בייחוד לקראת חג הפסח. במסגרת המאבק המתמשך שלנו בקורונה, הערב אנחנו מודיעים על הצעדים הבאים. צעד ראשון, הנחיתי את כל המשרדים להגיש סיוע מיוחד לעיר בני ברק. אנחנו מהדקים את הגבלות התנועה אל בני ברק ומבני ברק, וגם לאזורים אחרים, כדי למנוע הדבקות. כשאני אומר אזורים אחרים, אני אתן דוגמה, הכוונה למשל לשכונות מסוימות בדרום תל אביב, אתם מכירים את הבעיה. אני רוצה להדגיש מיד ביחס לבני ברק ולכל מקום שאנחנו נהדק את הגבלות התנועה אליו. אנחנו נדאג לכל אחד למחסורו. אני רוצה לציין שחל מהפך חיובי ביותר בציבור החרדי. הציבור החרדי מפנים היטב את הסכנה של התפשטות הקורונה. הוא נשמע להוראות, הוא מתנהג באחריות, בגיבוי מלא של הרבנים. אבל לצערנו, במקומות מסוימים המחלה כבר התפשטה בקצב כפול ומכופל, קצב כפול ומכופל ביחס למקומות אחרים. ועל כן, בהתייעצות משותפת עם משרד הבריאות, עם המשרד לביטחון פנים,
עם השר דרי והשר ליצמן, עם הרב גפני, החלטנו לצמצם עד למינימום ההכרחי את הכניסות והיציאות מהעיר. במקביל, אנחנו מפנים את המבודדים והחולים מהבתים למלונות ולמלוניות שמתאימים לאופי החיים המיוחד של הציבור הזה. ואנחנו עושים זאת כדי שהם לא ידביקו את בני המשפחה האחרים. אני רוצה לציין שבתוך בני ברק אפשר לנוע בהתאם להוראות הנהוגות בכל מקום אחר בארץ, 100 מטר מהבניין וכדומה. אני יודע שזה קשה, אבל זה לטובת התושבים, לטובת לא רק בריאותם, לטובת חייהם, לטובת חייהם של כל אזרחי ישראל. זוהי העת לסולידריות הרחבה ביותר בינינו, כל אזרחי ישראל. זו העת לערבות הדדית בין כל אזרחי המדינה. הצעד השני, אנחנו מבקשים מכם, אזרחי ישראל, את כולכם, לחבוש מסכות במרחב הציבורי. אם אין ברשותכם מסכה, ישתמשו בצעיף או בכל כיסוי פנים אחר שיצמצם את הפצת הנגיף לאחרים. מנכ״ל משרד הבריאות תכף יפרט בעניין זה. הצעד השלישי, כל ישראלי ששב ארצה ייכנס מחר לבידוד במלונית. אנחנו מאפשרים לכל ישראלי לחזור הביתה, אבל בו בזמן אנחנו עושים את מה שדרוש כדי לשמור על חיי אזרחי ישראל, ואנחנו משקיעים בזה משאבים רבים. בתקופות קשות אנשים חוזרים הביתה, וישראל זה הבית. תהיו גאים שאתם ישראלים. הצעד הרביעי, החלטתי יחד עם שר האוצר לתת מענק מיוחד לחג הפסח. כל משפחה עם ילדים תקבל 500 שקל לכל ילד, כולל הילד הרביעי, עד הילד הרביעי, כמובן עד גיל 18. כל קשיש יקבל תוספת לקצבה החודשית של 500 שקל. המענקים ייכנסו ישירות לבנק, בלי תפסים, בלי בירוקרטיה, ישר לחשבון הבנק. הממשלה תגיש חוק לכנסת בעניין זה, הצעת חוק, ואני בטוח, ואני קורא לכל חלקי הבית לתמוך בזה בחקיקת בזק. ועוד דברה חשובה. אני אמרתי שאנחנו שומעים את הזעקה של העצמאים, ואנחנו מתקנים. למשל, אפשר לקבל את המענק לעצמאים מגיל 20 ולא מגיל 28. אחד הדברים ששמענו מכם. יש תיקונים חשובים נוספים, ותמצאו אותם באתר משרד האוצר. אנחנו שומעים את הזעקה של העסקים שנפגעו, ואנחנו פועלים לפי מודל פיצוי. אני רוצה שתדעו שעסקים וכלכלות קורסים בכל העולם. בכל העולם. זה לא דבר מיוחד לישראל, בישראל אפילו הייתי אומר המצב טוב יותר. אנחנו מסוגלים לעשות את התיקונים הללו, להגיש את העזרה הזאת, כי הכלכלה שלנו איתנה, ואנחנו גם נדאג שהיא תישאר כזאת. רק אתמול קיבלנו הוכחה נוספת לאמון שהשווקים הפיננסיים בעולם מביעים בכלכלת ישראל. החשב הכללי של משרד האוצר גייס אגרות חוב ל-100 שנים. ביקשנו לגייס 3 מיליארד דולר, אבל קיבלנו אשראי, הצעות לאשראי, ללמעלה מ-25 מיליארד דולר. הייתה הסתערות רבתי של אגרות, על אגרות החוב שלנו מצד הגורמים הפיננסיים המובילים בעולם, וזוהי הבעת אמון כבירה בכלכלת ישראל. והיא מצטרפת להבעת האמון שדרגה אותנו במקום הראשון במדד המדינות הפתוחות ביותר בהתמודדות עם הקורונה. אבל כבר אמרתי לכם, איננו יכולים לנוח על זרי הדפנה, כי בקורונה אין זרי דפנה. יש רק אתגר, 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 אתגר. ואני מבקש מכם, לכן, להמשיך להקפיד על ההנחיות שלנו. לכל אחד ואחת מכם יש אחריות עצומה. מי ששומר על ההוראות, מציל חיים. זה לא פריבילגיה, זה לא החלטה פרטית, זה חובה אזרחית, אנושית. זה חובה כלפי עצמכם, כלפי משפחותיכם, כלפי כל אזרחי ישראל. לכן אני מבקש מכם למלא אחר ההנחיה החשובה ביותר לקראת חג הפסח. אתם נדרשים
לקיים את ליל הסדר ואת חג הפסח רק עם המשפחה הגרעינית שנמצאת איתכם עכשיו. כלומר, רק עם אלה שכבר נמצאים איתכם בבית. כי סדר קטן הוא סדר בטוח. והשנה, יותר מתמיד, נאמץ את חגיגת הפסח של אבותינו הקדומים במצרים, פסח בבתים. כל אב ואם יעשו את הפסח עם הילדים שמתגוררים באותו בית, תוך הקפדה מרבית כמובן על כללי ההיגיינה. אני מדגיש, רק עם אלה שנמצאים איתכם עכשיו בבית. אל תביאו את הבן הסטודנט, אני מתכוון אל תביאו הביתה, את הבן הסטודנט שנמצא בבאר שבע, בגליל, לא חשוב, בכל מקום אחר, ולא נמצא בבית, או את הבת החיילת, כי אתם צריכים להבין, אנחנו לא שולטים בכל ההידבקויות האפשרויות שהבן או הבת יביאו איתם הביתה, ולכן אתם תידבקו. ולכן זה קשה, אבל אין ברירה. אולי הקשה מכל, אל תבואו אל הסבא והסבתא, כי אתם פשוט עלולים לסכן את חייהם. לקשישים אנחנו נשלח מתנדבים וחיילים כדי שדבר לא יחסר להם. כמו ביציאת מצרים, המטרה שלנו ברורה. ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. מה שאמרתי נכון לגבי הפסח, ונכון גם לגבי המימונה, ולגבי חגים של העדות הלא יהודיות. הכל יעשה בחוג המשפחה המצומצמת שנמצאת כבר היום בבית. אזרחי ישראל, כל העולם כולו, סגר צר מאוד. מדינות קטנות כגדולות, חדשות כוותיקות, מחפשות מגן ומרפא מפני המגפה. מדובר בשעת חירום גלובלית. ישראל היא מדינה קטנה בשטחה ובמספר תושביה, אבל אנחנו מדינה גדולה, גדולה מאוד, בנחישות שלנו, ביצירתיות שלנו, ברוח שלנו, בערבות ההדדית שלנו. אתמול שוחחתי עם אחד מבחירי הרבנות הדתית שחלה בקורונה. החלתי לו רפואה שלמה ומהירה. הוא אמר לי, את צרי ליעקב וממנה יבשע. ממנה. חג הפסח, חג החירות, מזכיר לנו איך לפני אלפי שנים קראנו תיגר על מעצמה כבירה ששיבדה אותנו ויכולנו לה. לא נכנענו לקשיים, זקפנו קומה. הבאנו את בשורת החופש והדרור לעולם כולו. אחרי מלחמת יום הכיפורים, אחי יוני זיכרונו לברכה כתב על חג הפסח, זהו חגנו המופלא מכולם. כשאני מפליג אחורה בנבחי ההיסטוריה, הוא כתב, אני עובר דרך שנים ארוכות שלכאורה אין בהם אף קרן אור, ולא כן הדבר. כי העובדה שהרעיון נשאר, שהתקווה התקיימה, היא בשבילי עדות לנצח ישראל. אזרחי ישראל, נעמוד בעזרת השם ובעזרתכם גם באתגר הנוכחי. קרני האור שלנו התגברו על הקורונה. אנחנו מתחילים לראות סימנים שאולי בזכות הצעדים שנקטנו, אנחנו בדרך להשתלט על המגפה. אבל זה מוקדם מדי להגיד זאת בוודאות. בשום פנים ואופן איננו יכולים לברך על המוגמר. ולכן אני מבקש, מפציר בכם, אם כולנו ננהג לפי הכללים שביקשתי מכם לנהוג לפיהם, יש סיכוי שהפסח הזה יהיה נקודת מפנה. בזמן הזה נלכד כוחות, נאחד שורות, נתלכד לממשלת חירום לאומית, ונוכיח שוב שעם ישראל חי. תודה רבה לכם. ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים בימים האלה בצומת קריטי במלחמה שלנו, במלחמה בקורונה. אנחנו נמצאים במקום שבו אנחנו יכולים לעלות למעלה בתחלואה ולהגיע למקומות שאליהם מגיעה איטליה וארצות הברית וספרד ומדינות אחרות, או שאנחנו יכולים להמשיך
במאמצים שלנו, במאמצים הקשים, הנחושים והקשניים שלנו, ולהגיע לכיוון של דרום קוריאה, לשטח את העקומה. אני רוצה לומר לכם שהצומת הזה שבו אנחנו נמצאים הוא קריטי, כי אנחנו באמת נכנסים לתקופת האביב, אנחנו עלולים להרגיש שיש איזושהי הקלה ולהיכנס לאיזושהי שעננות חס וחלילה, ואנחנו צריכים לדעת שהמלחמה בנגיף הזה היא מלחמה קשה, ואין ברגע אחד שבו אנחנו יכולים לעצור ולהרפות. אל תהיו שעננים. אני רוצה לחזור על האמירה של ראש הממשלה, תהיו גאים שאתם חיים בישראל, תהיו גאים שאתם ישראלים. אני שומע את זה מישראלים בכל העולם, בניו יורק ובמקומות אחרים. אני שומע איך כולם רוצים לחזור לישראל ולהיות בישראל, כי הם יודעים שזה המקום הבטוח בעולם. אני רוצה לומר משהו על החברה החרדית. אני שומע הרבה דברים על החברה החרדית בימים האחרונים, אבל אני אומר לכם מה אני רואה. אני רואה חברה שהבינה שהיא נכנסה לבעיה, והנהגה שלה והציבור כולו תפס שם את עצמו ושינה באופן מהיר מאוד ועמוק מאוד את ההתנהגות שלו. מה שקורה היום בבני ברק שונה באופן מהותי ממה שהיה לפני כמה שנים. אנחנו כממשלה צריכים לעזור להם ועוזרים להם גם להנגיש את הבדיקות, גם לאפשר להיות בבידוד למי שצריך להיות בבידוד, וגם לאפשר למי שחולה לעבור את המחלה במלון מותאם לו או בבית חולים. אנחנו רואים את ההנהגה שלהם, אנחנו רואים את הציבור משנה את ההתנהגות, ואנחנו צריכים להושיט להם יד וירטואלית כמובן, ולסייע להם ולא להעביר עליהם ביקורת. דבר נוסף שאנחנו נדבר עליו זה המסכות. אנחנו שמענו לפני כיומיים את ארגון הבריאות העולמי אומר באופן סופי שהמחלה לא עוברת דרך האוויר, אלא רק דרך רסיסי רוק. ויש דרך בטוחה יחסית להגן על עצמנו ולהגן על אחרים, וזה באמצעות מסכות, מסכות שמכסות את האף ואת הפה. עכשיו, אתם לא צריכים ללכת ולקנות כאלה מסכות, אתם יכולים לאלתר כאלה מסכות בבית, תשמרו את המסכות לצוותים הרפואיים. אני אלתרתי אחת כזאת, אני לא אעשה טעות ואני לא אעשה את זה כאן, אבל אפשר פשוט לקחת חתיכת בד, שתי גומיות, ופשוט לחסות את הפנים ולשים את זה מסביב לאוזניים. זה עובד, אני ניסיתי את זה, יש סרטון הדרכה שאנחנו נפיץ אותו ברשתות מיד בסוף הדברים שלי, ואתם תוכלו לאלתר כזה דבר בבית. במקביל, מערכת הבריאות נערכת במלוא העוצמה שלה להיות ערוכה לתחלואה. אבל ההצלחה הכי גדולה של המערכת תהיה אם אנחנו נצליח למנוע את התחלואה. ההצלחה שלנו תלויה בכולנו. תהיו אחראים במלחמה הזאת, כולנו ביחד החיילים. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולהודות להרבה מאוד אנשים. דבר ראשון, לאנשים שנמצאים איתי במשרד הבריאות ועובדים באמת לילות כימים כבר הרבה מאוד שבועות ללא מנוחה וללא הפסקה, מתוך מסירות מלאה לעם ישראל ולבריאות שלכם. הם חוטפים הרבה מאוד ביקורת, לטעמי הרבה ממנה לא בצדק, אבל הם מתעלמים וממשיכים להיות ממוקדים במטרה. לפרופסור סיגל סדצקי, שבאמת מסורה באופן אינסופי לעבודה שלה בימים האלה, לפרופסור איתמר גרוטו, שעושה כל מה שצריך ומדבר עם כל העולם ועם כל המשרדים ועם כל סקטור במדינה כדי לסייע לו להתמודד עם המגפה, לדוקטור ורד עזרא, ראש חטיבת הרפואה, שעובדת עם מערכת האשפוז כדי להכין אותה לקראת האירוע שצפוי לנו, ולעוד אנשים רבים. אני רוצה להודות לצוותים הרפואיים. אנחנו בשלב שבו המערכה עוברת מהבלימה מקווי ההגנה אל תוך בתי החולים. הצוותים מסורים, ערוכים, הם ייתנו את הכל כדי להצליח במאבק הזה. תעזרו להם, אל תהיו חולים, תישארו בבית כדי לא להגיע לבית חולים. אני רוצה להודות לזרועות הביטחון, אני רוצה להודות למוסד, אני רוצה להודות לצהל, אני רוצה להודות למשטרה. אנחנו כולנו משלבים ידיים כדי להצליח במערכה הזאת. אני רוצה להודות לעובדי רשות האוכלוסין, אני רוצה להודות לשבק, ואני גם רוצה להודות גם לראש הממשלה וגם לשר הבריאות וגם לכל השרים שעוסקים בנושא על המנהיגות והיכולת לקבל החלטות מאוד קשות. אנחנו בסוף אלה שממליצים בפניהם לקחת החלטות מאוד מאוד קשות, לא פשוטות, שמשנות את החיים של כל אזרחי ישראל, אבל הם בסוף הממשלה, הם אלה שלוקחים אותם. אני חושב שעם ישראל צריך לדעת שכל הזרועות במדינת ישראל, כל הכוחות, כל המשרדים, כל ההנהגה, כולם מחויבים להצליח במהלך הזה. אז יהיה לנו השנה פסח מיוחד, יהיה לנו השנה פסח מצומצם, אנחנו נחגוג אותו בחיק המשפחה הגרעינית,
בלי סבא וסבתא, בלי דודים ודודות ובני דודים. זה חשוב, כי כשאנחנו רואים אותם, אנחנו נפגשים עם כל האנשים שהם פגשו. ולכן אנחנו צריכים להקפיד ולשמור על החגיגה השנה במשפחה הגרעינית. שנה הבאה, בעזרת השם, יהיה אחרת. אל תיכנסו לשעננות. המציאות היא תזזיתית ויכולה להשתנות בקלות. אנחנו סומכים עליכם. תעזרו לנו להצליח. תודה רבה.